אנחנו עומדים לקראת חג השבועות. ההכנה לחג השבועות היא בראש חודש סיוון, בו נאמר, ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. האחדות היא הכלי לקבלת התורה. חז"ל אומרים שהכלי שמחזיק את הברכה זה השלום. כשמתבוננים בפסוקי התורה, רואים שהפעם הראשונה שמדברים על אחדות ושלום, זה כשבני האדם החליטו לבנות מגדל וראשו בשמיים, רוצים לעשות לעצמם שם, פן נפוץ על פני כל הארץ. או שבעצם כשהם בונים את המגדל, הם רוצים לשים את האחדות בשמיים, שמה שיהיה מעל הכל זה האחדות. ואז הקדוש ברוך הוא לא מבסוט מזה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, נרדה ונבלה שם שפתם, נבלבל את השפה שלהם. כשחושבים שהאחדות היא במקום הקדוש ברוך הוא, היא תמצאת בשמיים, ולא הקדוש ברוך הוא בשמיים, אז הקדוש ברוך הוא באמת יורד ללמטה. נרדה ונבלה שם שפתה. והאחדות עולה לשמיים, והם רוצים לעשות לנו שם, במקום לעשות לא שם, אותיות שלום. שלום אותיות, לא שם, לעשות לקדוש ברוך הוא שם, רוצים לעשות לנו שם, פן נפוץ. כל הזמן חיים באיזה פחד, שמא לא יהיה אחדות, אז שמים את האחדות מעל הקשר לקדוש ברוך הוא. ובעצם זה שיא הפירוד. ולקחת את הכלי שבו הקדוש ברוך הוא יכול לשרות, שזה האחדות והשלום, ולהפוך אותו לאידיאל, ולהגיד שהקדוש ברוך הוא נמצא מתחת לזה. ובני ישראל מכינים את עצמם למתן תורה, ויחן שם ישראל נגד ההר, שכל האחדות שלהם היא רק כלי שרת כדי שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוכנו. שנזכה בעזרת השם, שנכין את עצמנו טוב טוב להיות כלים ראויים באהבה ואחווה, שלום ורעות, ותינתן לנו תורה חדשה, תורה שהמשיח הוא זה שמגלה אותה, כמו שכתוב, תורה חדשה מאיתי תצא.